טוס, מה אתה חושב על הבן שלך שבגיל 18? מה אתם חושבים שהבנים שלכם לעתיד בגיל 18 יתבעו אתכם על זה שחתכת להם בגיל 8 ימים, בהנחה שחתכת להם? למה שיתבעו? לא, יכול להיות, זה יכול להיות. אנחנו הרי לא חיים פרימיטיביים בעבר שלחתוך, זה היה די היגייני, עכשיו אתה חי ב... לא, תשמע, ספציפית שהם יתבעו, זה מצב כזה קיצון, שאם יגעת למצב שהבן שלך לא יכול פשוט לכעוס עליך וצריך לתבוע אותך בבית משפט ציבורי. לא יש שם קייס. לא יש שם קייס. סבבה, ברור לי שזה לא יהיה. כי יוכלו להוכיח שזה היה נורמה בבית, זה לא יהיה קייס. אחי, יכול להיות שם קייס רק אחרי כאוס של מלחמה מטורפת. איזה מלחמה? לא תדבר. פשוטה, אחי, על זה שאני ואתה נתחיל מלחמה, על זה שאתה אוסר עליי לעשות ברית לבן שלי. הבנת? יוסי, יוסי. מלחמת האורלות. אני מזכיר לך. מלחמת האורלות. אחי, בארץ אם עכשיו מחליטים על דבר כזה, מתחיל... יחליטו והם ימשיכו. איזה מלחמה? אחי, איזה מלחמה? מלחמת העולם? רגע, אנחנו חוזרים לשם? אחי, והתפסו שבועים, ביקשו להם אורלה מסביב לעיניים. אחי, יוסי לוקח סיפור, מביא אותו לשם, אחי, הפוך. אין מלחמה, מי, מי, מה, מי אורלה, אחי? חתכו לאורלה, פותחים מלחמה. כולכם נשנתים. על מה? על האורלה שחתכו לאחד, זה שטבע את אבא שלו. אחי, אבל זאת עובדה שאנשים התחילו... עובדה. עובדה שהתחילו מלחמה. לא למדתם בהיסטוריה כלום. איך עברתם בגרות? לא מכירים את מלחמת האורלות. אני לא מכיר לי חיית אורלות, אחי. זה בריא להיות עם אורלה או לא? מדליק אותי אורלה? לא. לא. מה שאלת? זה בריא או לא? בריא? לאכול? לא טעמתי, לא יודע. אז יוסי, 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 לפני 2000 שנה, זה היה הגיוני לחתוך. כי לא הייתה רפואה מודרנית, אוקיי? עכשיו אתה חי בתקופה אחרת, אז זה לא רלוונטי אם לחתוך... אני לא חותך לבן שלי. אתה לא הולך לחתוך לבן? לא, עכשיו אחרי מה שדיברנו, אני אחתוך לו, ואם יצא חוק עכשיו. אחי, אבל אין לך... איזה חוק? תהיה מלחמה! למי שחתכו לו, למי שחתכו לו. אז למה אתה חותך? אז אני חותך, המחשבה שלי היחידה לחתוך, זה בגלל עניין תרבותי. מה יהיה בגיל 18, אם הוא ילך לצבא? סקופ, לגבי הזין של הילדים שלך, אמרתי לך, תעשה מה בזין שלך? כשרק הגעתי בכיתה ד' לבת ים, אתה יודע, אני ילד רוסי, אז מישהו אמר לי, באחד הימים הראשונים, בוא תמצוץ לי את הזין, אז אמרתי, זין אני אמצוץ לך. בדיעבד אמרתי, זה בייסיקלי מגדיר את כל מה שאני מחכה. תוספתן, הוא משמש את משהו לכלום. הוא יכול להזדהם, יכול להתפוצץ לך תוספתן, למה שלא תחתוך אותו לפני זה? בשמונה ימים. למה שלא תחתוך? בגיל שמונה ימים. עושים את זה בשביל שמונה, בשביל את האורלות. יש להם את 100 האורלות. איך אומרים אורלה באנגלית? איך אומרים אורלה באנגלית, אחי? מיסלטו. פורסקין. פורסקין. תשמע, חושב שלך רוסי. בטוח יש וואי, אתה מגיע את הגנים. תשמע, גנים, נו, פורסקין. בטוח יש פורסקין, אחי. איזה, לא יודע, ארטיום פורסקין. יש בטוח ארטיום פורסקין, אחי. ארטיום פורסקין. חפש ארטיום פורסקין. ארטיום בטוח. יוס. די בנן. היית חוזר אחורה בזמן בשביל לעשות איזה שינוי אחי בחיים שלך? איזה? מה? אם אני יכול להשפיע, אז כן, אני חוזר בתקופת אדם. נו, להשפיע, חוזר לאדם מחווה, ומה? עזוב את אדם מחווה, אחי, אז אני אלוהים בעצם. וואי, מה? כן, הייתי חוזר. לא הייתי משנה כלום. אפילו לא שבוע אחורה בשביל למלט אוטו? אני הייתי חוזר בשביל זה. וואי, נכון, היית דאבל? היית דאבל? אתה לוקח צ'אנס, אחי, שדברים כמו שהם עכשיו לא יקרו? לא. זה יכול ללכת מאוד רע. אתה יכול למלות טוטו באותו יום, אחי, לא טוב באותו יום, אחי. אבל סקופ, אם בזמן הזה כאילו משהו משתנה ואז מישהו קרוב נדרס, אחי? בפועל הייתי עושה את זה חושרמוטה, ולוקח את כל הסיכון, אחי, למה אם הסיכון, אם משהו שטותי קרה כדי למנוע ממישהו מכם להידרס, אז שיקרה. בסדר? 100 מיליון דולר. לא, כי זה מנחוס, אתה מנחוס, אל תבזו לי את המיליונים. מה הסיכוי, מה הסיכוי? אם אתה נדרס עכשיו, בגלל שאני מיליתי לא טוב וזכיתי במיליון, מיליונים תמות. אני... אח שלי, חוצה את הכביש, שמאלה ימינה, חוצה לי יד. אחי, אני אומר לך, צודק. הייתי חוזר אחורה ולא חותך את הזין. חוזר אחורה, אני חושב. תשאיר, אחי. חוזר אחורה, 18?